שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו, אל קבוצת הטלגרם שלנו, היו מנויים, אנחנו נודה לכם על כך. נמצא איתנו ארי קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, אבל לפני כל דבר אחר, ארי, שלום לך, פרסומת אחת, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. שוב, שלום לך, סגן ראש העיר ירושלים, אריה קינג, אני שמח מאוד שאתה איתנו. נושא שמרתק את שימת הלב הציבורית בכלל, ובירושלים על אחת כמה וכמה, תחבורה ציבורית בשבת. אפס לא נשמע לי נדבק לעיר הזאת. מה קורה שם בעניין? מה שקורה זה ש... תנועת התעוררות, שהיא מפלגה פה בירושלים, של חבר'ה שתמיד נפנפו בזה שהם מייצגים את החרדים והחילונים, הימנים והשמאלנים, בעצם לאחר שהם די התפרקו מהתעוררות, הפכו להתפוררות בקדנציה הנוכחית, היושב ראש שלהם, אופר ברקוביץ' עזב ואחרים עזבו, הם עכשיו בעצם לקחו צד, ו... החליטו כחלק מקמפיין בחירות לממן לתושבי ירושלים הסעה חינם בשבת לתל אביב לחוף הים. מתוך זה כמובן הם רוצים לעלות על סדר היום את כל הנושא של תחבורה ציבורית בירושלים, שכמובן מדובר פה בהפרת סטטוס קוו, מן הקצה לקצה בירושלים אין תחבורה ציבורית וגם בדעת השם לא תהיה לעולם. כלומר, איך אתם מתכוונים לעצור את זה? אתה אומר לא יהיה לעולם. שבת שברה זה עבד? הם הפעילו את זה. אני תוקף את זה מכיוון אחר לגמרי, לא של תחבורה ציבורית, כי בעצם מה הם אומרים? הם אומרים, אנחנו נממן לכם על חשבוננו, על חשבון תנועת התעוררות, עם רכב שצבוע בקמפיין, עם צבעי הקמפיין שלהם. הבעיה שלהם פה זה לא הנושא של תחבורה ציבורית, אלא הבעיה החוקית ש... ככה אני גם תוקף את זה כרגע, אני פניתי לוועדת הבחירות המרכזית, כי סעיף 8 בחוק הבחירות, אני מקריא לך דרכי תעמולה, סעיף 8 קובע כי תעמולת בחירות לא תהיה קשורה במתן מתנות, איסור זה חל גם על דברים שאין בהם שום ממשות דבר ביד, כלומר אם יוצא למישהו משהו כלכלי, ואתה עושה כחלק ממסע הקמפיין שלך, זה אסור על פי החוק, מתן טובות הנאה, שמגיעות לכדי שוחד בחירות, ממש כך כתוב בחוק. ולכן פניתי לשופט נועם סולברג, יושב ראש ועדת בחירות המרכזית ברשויות המקומיות, שיפסול את הדבר הזה, ויוציא צו מניעה נגד האפשרות להמשך התחבורה הזאת, שכמו שאמרתי, תכליתה, היא בעצם לחלל את השבת פה בירושלים, עיר הקודש. תאמר לי, חבר המועצה יהודה פרוידיגר, לאיזו רשימה או מפלגה שייך? הוא שייך למפלגת הציונות הדתית. הציונות הדתית. והוא פונה במכתב לחילי טרופר ומבקש ממנו לעצור את זה. חילי טרופר בעברו, אני לא יודע מה איתו היום, בעברו היה ירושלמי. תגיד לי, למה לחילי טרופר? הוא היום חבר כנסת וזהו. זו שאלה טובה, וזה בעצם מצביע לכיוון שתנועת התעוררות לקחה בקמפיין הנוכחי שלה. יושב ראש התעוררות, אדיר שוורץ, חבר לבני גנץ, בני גנץ, והמפלגה של חילי טרופר, ולכן הפנייה הייתה לחילי טרופר. יש פה בעצם אמירה ברורה של תנועת התעוררות, שפעם דגלה בזה שהיא מאחדת בין דתיים וחילונים, חרדים וחילונים, בואו נגיד, חשפה את פניה האמיתיות, הלכה לכיוון של המפלגה שמתנגדת לרפורמה, מתנגדת לסטטוס קוו בירושלים, בעצם התעוררות הפכה להיות עוד תנועת שמאל בירושלים, ואף על פי כן, למרות שהם שמאלנים, אנחנו נבהיר להם שהם לא מעל החוק. שמע, אנחנו יודעים היטב מהו בית גידולו של חילי טרופר, אתה יודע, אני יודע, אנחנו יודעים איפה הוא צמח, בית חינוכו, הרחב, מסקרן אותי ביותר, מה הייתה תשובתו? קודם כל, אני לא יודע על תשובה שהוא נתן. אני מעריך שחילי טרופר לא יגיב ולא יתערב
זאת משנתה של מפלגת המחנה הממלכתי, שיש שם אנשים דתיים, שבגלל הכיפה על הראשה, הם חושבים שהם יכולים להפר את הסטטוס קוו גם בירושלים, להזכיר לכולם, הסטטוס קוו בירושלים, שמגדיר שאין תחבורה ציבורית בירושלים, למעט האזורים הערביים, במזרח ירושלים, שם יש תחבורה ציבורית, הסטטוס קוו נקבע בימיו של טדי קולק, בתקופה ההיא היה מיעוט חרדי ודתי בירושלים, היום יש רוב דתי, חרדי ומסורתי שלא מחלל שבת, ואם זה היה נכון לעת ההיא, בוודאי ובוודאי זה נכון להיום שהסטטוס קוו יישמר, ואני אומר את זה דווקא לטובת הציבור המיעוט היום, החילוני, עדיף שהסטטוס קוו יישאר ושלא נפתח אותו, כי אני חושב שהם ייצאו רק מופסדים מזה. ולכן אני חושב שחילי טרופר לא יתערב בנושא הזה, אבל אני מצפה מהשופט נועם סולברג שהוא יתערב ויעצור את מתן טובות הנאה בחסות של תחבורה ציבורית בשבת. מה, בשנים הרבות וארוכות שהייתי ירושלמי, היה פעם דבר כזה בחיי, הייתי מעורב מאוד בענייני המאומות דתיים חילוניים בעיר, כולל בענייני השבת, לא נרחיב בעניין. נדמה לי שבשנים האחרונות יש איזושהי רגיעה בתחום הזה, אני צודק, עד שבא הפטנט הזה עוד פעם עם הנסיעות בשבת ולים וככה וכל הדברים. אני צודק שיש רגיעה בעיר. אתה צודק לחלוטין, למעשה מאז מאז כשמשה לאון נכנס את התמונה כראש עיר, ואפילו אפשר לומר טיפה גם עוד לפני כן בשלהי קדנציה של ניר ברקת, השקט חזר לחובות ירושלים בסופי השבוע, היו פה ושם הפגנות אבל ממש מקומיות של חרדים, שאפילו החרדים יצאו נגד אותו מיעוט שעשה את ההפגנה, וזה נובע מכך שיש הבנה בעירייה בקרב מקבלי ההחלטות שיש פה ציבור שזה מה שהוא מצפה ורוצה, ולא מנסים לעשות דווקא ולאחיס. וכשיש דברים כאלו, זה ניסיונות ספורדיים מקומיים קטנים, כמו המקרה הזה של תנועת התעוררות, שמחפשים קצת תשומת לב לקראת הקמפיין בחירות שלהם, אז הם עושים את זה בצורה הזו. אמר לי פעם אחד מהחכמים הגדולים החיים בעיר הזאת, מאיר פורוש, בעצמו מועמד לראשות העיר פעם, בסגן ראש עיר הרבה מאוד שנים, אמר לי אלעזר, אין מה לעשות. תתכונן, כל פעם שיש בחירות, איכשהו יש מי שבא ומדליק את התבערה מחדש, באינשאללה, לא יישאר מזה שום דבר אחרי הבחירות. זהו. תחזיתך, איך ייגמר כל הסיפור? אני מעריך שהשופט יתערב ויורה להם להפסיק את זה. אני לא, תראה, אם מותר, שיהיה ברור, אם מותר לי, או להתעוררות, זה יותר נכון, לתת שווה כסף, נסיעה, חינם, מירושלים, לחוף הים, וחזרה, בוא נגיד, זה שווה 30 שקל, 20 שקל, לפחות, אז אין דרך למנוע את זה, שבן אדם כמוני, מועמד לעיריית ירושלים, יציע לאנשים אחרים, דברים אחרים, באותו שווי כסף. ולכן, אני לא רואה דרך לאפשר דבר כזה, זה מתנה אסורה, אם זה לא היה בזמן בחירות, אם זה לא היה קשור לבחירות, הייתי יוצא נגד זה כי זה חילול השם וחילול שבת ברחובה של ירושלים. אבל פה יש כלי בירושלים היום, במדינת ישראל כלי טיפה יותר חזק, זה חוק התעמולה האסורה בבחירות, ואני מקווה שזה יעצור את הפיגוע הזה הקשה בדמותה וקדושתה של ירושלים. אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים. אין לי אלא לומר לך, מה שאני אומר גם לאחרים, אני כבר לא מעורב, אז אני יכול להגיד, אני מאחל לך הצלחה בבחירות. תודה רבה. תודה רבה לך, חן חן, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה גם לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.